לפני שבעצם נתחיל לדבר על ההתרחבות הראשונה של הקהילה האירופאית במה שיכונה ההתרחבות הצפונית או ההתרחבות הראשונה, שזה ההתרחבות לבריטניה, אירלנד ודנמרק, אנחנו נזכיר בעצם מה שאמרנו כבר בעצם בשבוע שעבר, שבעצם בריטניה, אירלנד, דנמרק ונורווגיה הן מועמדות להצטרף לקהילה האירופאית כבר מ-1961, בעצם מתחילת שנות ה-60. בריטניה, אירלנד ודנמרק הגישו אז, נורווגיה הגישה כמה חודשים מאוחר יותר ב-62, אבל בעצם ארבעת המדינות האלה כבר הגישו הצעות להצטרף לקהילה כבר אז. והזכרנו שבגדול אפשר להגיד שהסיבה העיקרית שבגלל בריטניה לא הייתה חלק מהקהילה כבר מהתחלת שנות ה-60, והסיבה היחידה שהיא נדחתה היא בגלל הווטו שהוטל על ידי דה גול פעם אחר פעם, וגם כל מיני התנגדויות שהיו לבריטניה לגבי אופי הקהילה באותה תקופה, אבל זה בעיקר בגלל הווטו של דה גול. וסיימנו את השיעור הקודם בזה שאמרנו שבעצם עכשיו, אחרי ועידת אג, הוסר הווטו על צירוף בריטניה, ועכשיו מתחיל המשא ומתן, מה שאמרנו שיהיה משא ומתן בלוכסמבורג על ההצטרפות של אותן מדינות. אבל לפני שנדבר בעצם על אותו משא ומתן ומה קרה בו ואיך בסוף התבצעה ההתרחבות, כדאי בעצם שנחזור טיפה אחורה, כי דיברנו בעצם על כל שנות ה-60 מהראייה של הקהילה האירופאית, ודיברנו בעיקר על מה צרפת רצתה, מה גרמניה רצתה, מה הולנד ושאר המדינות רצו, פחות דיברנו על מה רוצה בריטניה, מעבר לזה שהזכרנו שהיא רוצה להצטרף. ובריטניה היא לא מקשה אחת, ובריטניה יש בה הרבה דעות לכאן ולכאן גם אז, כמו שאתם בוודאי ראיתם בחודשים האחרונים משאלה, אבל גם אז בשנות ה-60 היו לה דעות לכאן ולכאן לגבי ההצטרפות, שזה באופן די יפה דעות הפוכות אחרותים מה שיש היום מבחינת שמאל וימין, אבל נגיע לזה עוד שנייה. וצריך להבין שבאותו עשור שגם בריטניה איבדה, לא רק שהדעות לגבי הקהילה השתנו מאוד, אלא גם כוחה של בריטניה השתנה מאוד. אז אם אנחנו נחזור ל-1961, או למה שאנחנו נכנה אותו עשור עבוד של בין 61 ל-69-1970, העשור שבו בריטניה רוצה להצטרף ולא מצטרפת, או בעצם נדחית, אנחנו נגיד שבעצם שני דברים מאוד מרכזיים השתנו לגבי בריטניה. קודם כל, ב-1960, כאשר בריטניה עוד רצתה להצטרף לקהילה האירופאית, היחסים שלה או יחסי הסחר שלה עם העולם לשעבר הקולוניאלי שלה, עם חבר העמים הבריטי, השתנה מאוד. אם באמצע שנות ה-50, 50% מסחר החוץ של בריטניה, היבוא והיצוא, הגיע מהקולוניות, הגיע מחבר העמים הבריטי, חלק מקולוניות שהן עדיין מושבות וחלק מן השוק כבר השתחררו, או אפילו הדומיינים, בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, זה כבר רק 20% וזה ימשיך לרדת ולרדת. זאת אומרת, בריטניה לא הצליחה לשמר כמו שהיא חשבה את הקשר שלה עם מדינות חבר העמים. ואם בתחילת התהליך חשבו שאולי הרצון של בריטניה לשמר את הקשר עם חבר העמים יכול לפגוע ביחסים שלה עם אירופה, בסוף שנות ה-60, תחילת ה-70, כבר היה ברור שבעצם הכיוון של בריטניה חייב להיות אירופה, היא כבר לא יכולה יותר להסתמך על מי שהיה פעם חלק מהאימפריה שלה, או אותה אימפריה לשעבר, כי בעצם כבר לא. והסחר הוא דוגמה מאוד חזקה לזה. מעבר לכך, גם המדע העולמי של בריטניה הלך וצנח. זה כבר לא בריטניה הגדולה של מלחמת העולם השנייה או לפני. ובמקביל הירידה בכוחה של בריטניה, בריטניה מגלה שצרפת וגרמניה מתחזקות. בעיקר בגלל ההצלחה הכלכלית של הקהילה. ומעמדם של גרמניה וצרפת הולך ומתחזק משנה לשנה. ובעצם יחסי הכוחות שהיו בשנת 60 בין בריטניה לקהילה הם כבר לא אותם יחסי כוחות שהיו בשנת 70. וכל הדברים האלה יחד אמורים להקל בעצם על המשא ומתן שיתחיל בלוכסמבורג ב-1970. מעבר לזה, דבר מאוד חשוב צריך להבין שגם בתוך בריטניה יש ויכוח בין ימין לשמאל לגבי ההצטרפות לקהילה, שהוא לחלוטין הפוך מהוויכוח שיש היום. אם היום אנחנו מרגישים, לפחות יש איזשהו common knowledge כזה, שהימין הבריטי הוא נגד האיחוד האירופאי והשמאל בעד, שנות ה-60 זה היה לגמרי הפוך. בתחילת שנות ה-60 או בשנות ה-50 שהקהילה בכלל מוקמת, וזה בעצם יהיה נכון גם כמעט השנות ה-80, הקהילה האירופאית נתפסת כפרויקט כלכלי
שמרני. קודם כל, זה לא קהילה פוליטית, זה קהילה כלכלית. היא עדיין קהילה רק כלכלית באותה תקופה. אז קודם כל, נתפסת קהילה כלכלית שמקדמת סחר חופשי, שוק חופשי, והורדת רגולציה. ולכן היא גם נתפסת כקהילה שמי שבעצם מעדיף אותה עם השמרנים ביבשת ופחות הצד השמאלי של המפה. לכן ב-61, כאשר הבקשה מוגשת, זה לא פלא שהיא מוגשת תחת הממשלה של הרולד מקמילן, שהיה אזור של הממשלה, שבעצם תמך בהצטרפות של בריטניה לקהילה לאורך כל שנות כהונתו כראש ממשלה, וגם אחרי זה שדאגלס סוים יחליף אותו לתקופה קצרה שהגיעה מאותו מפלגה, אותה תמיכה עדיין הייתה קיימת בפרויקט האירופאי. הבעיה התחילה ב-1964, כאשר בבריטניה התרחש מהפך פוליטי, ולראשונה אחרי המון המון שנים הלייבור חזרו לשלטון, כשראש הממשלה שלהם היה הרולד ווילסון, ובעצם היה חשש שבעצם ווילסון יחזור בו, הוא יחזיר את בריטניה מהרצון להצטרף לקהילה האירופאית ויגבש מדיניות חדשה לבריטים, וזה כמו שאמרנו, בגלל שהשמאל באופן היסטורי באותה תקופה או מסורתי התנגד לרעיון של מיזוג אירופאי. עכשיו, ההתנגדות הייתה בדיוק בהופכי מה שאמרנו קודם, אם הקהילה נתפסת כמשהו כלכלי ושמרני, אז מפלגות השמאל חששו שבעצם מה שיקרה זה שזה יגרום למדינות להיות פחות ופחות מדינות רווחה, שהכוח של הממשלות להשפיע על חיי האזרחים יעבור לידי גוף חיצוני בבריסל, כאשר אותו גוף חיצוני, בגלל שכל מה שמעניין אותו זה שוק חופשי ועודת רגולציה, בעצם יפריע לדברים האלה לקרות, יחליש את כוחם של המדינות ויחזק בעצם את הסחר החופשי. אבל בעצם מה שקרה זה שבשנות ה-60, בתקופה של ווילסון, גם הוא בעצם התחיל להבין שבריטניה לא יכולה בעצם בלי הקהילה האירופאית, ולמרות החשש שלו ממה שקורה בקהילה, שהוא רואה את המשבר הכלכלי בבריטניה, שהוא רואה את מעמדה הבינלאומי שהולך ומתדרדר, ושהוא רואה את ההצלחה מצד שני של צרפת, גרמניה, איטליה, הולנד, מבחינה כלכלית ומעמדם בעולם, הוא לא יכול לוותר על הרצון להצטרף לקהילה ולסחור איתה באופן חופשי, ולכן הוא לא מבטל את הרצון להצטרף, וגם בתקופה שלו, שנתפסה כתקופה יותר אנטי-אירופאית, עדיין בריטניה רוצה ומנסה להיכנס לקהילה. אפשר גם להגיד שעוד דברים שאולי עזרו לו להמתיק את הגלולה, הייתה אחד שהוא לא מצטרף לבד, אלא הוא מצטרף כגוש ביחד עם נורווגיה ודנמרק, מדינות עם ממשלות סוציאליות ברוב השנים, מה שאולי ישנה טיפה את האופי של הקהילה הכלכלית לפי ראותו. ואפשר גם אולי להוסיף משהו נוסף, שב-69 התבצע המהפך בגרמניה עם הלידו של ווילי ברנט, וייתכן שגם זה, למרות שזה כבר הגיע בסוף הכהונה של ווילסון, עזר לו לראות שיש גם מפלגות שמאל באירופה שמשנות כיוון לגבי הקהילה ותומכות בה, וכדאי שגם בריטניה תעשה את זה. 1970 בעצם מתבצע מהפך שני, הוא קורה במאי או ביוני, כאשר אדוארד איט חוזר לשלטון עם השמרנים, והחזרה של השלטון בעצם מחזירה את הסדר הטבעי בבריטניה, שהימין מוביל לכיוון הקהילה האירופאית, ובצירוף מקרים די נוח וטוב מבחינתם, זה גם קורה בדיוק כאשר אמור להיפתח ועידת לוכסמבורג, זה נכון, המסע ומתן בלוכסמבורג, לא הוועידה, הכניסת המדינות לקהילה, ובעצם בריטניה מגיעה לאותו מסע ומתן, כאשר יש בראש המפלגה שמרנית, שתומכת בעוד ברצון להיכנס לקהילה הכלכלית, ממשלה מאוד פרו-אירופאית, דבר שיקל מאוד גם על הקהילה וגם על בריטניה, לקיים את המסע ומתן שנגיע אליו עוד מעט.